ואז אני רואה גבר ואישה ברחוב, על אופניים. ואני יודעת שאסור להיות בחוץ. איך הם בחוץ? איך הם מסכנים את עצמם? אוי ובוי, מי נתן להם להיות שם? אני מסתכלת עליהם, מסתכלת עליהם, וברגע מסוים הם גם רואים אותי. הם רואים אותי, והאישה נופלת מן האופניים. וגם הגבר יורד. הוא קודם כל עוזר לאישה לקום, וביחד כזה הם עומדים ומסתכלים עליי, ופתאום אני מרגישה איום ונורא, אני מרגישה כאב בטן ועצבים, ואני עוזבת את המקום שלי שם על יד החלון, ואני רוצה לסגור את עצמי באיזשהו מקום שלא יגיעו אליי. לא יודעת מי, אף אחד לא יגיע אליי, ואין מקום שאפשר לנעול. אני הולכת למקום היחיד שאפשר לנעול, וזה הבית שימוש, ואני נועלת את הדלת. ולא יודעת, באיזושהי צורה, בכל זאת, הם מצליחים לשכנע אותי לצאת משם. אני יוצאת, מוצאת שם את כל המשפחה, עומדים כולם ביחד, בפרוסדור הבית הקטן מאוד. האישה הזרה שהייתה מקודם על אופניים נופלת על הברכיים שלה, והיא שמה את הידיים שלה על ראשי, והיא אומרת משהו שאני שמעתי פעם. זה לא משהו שאני לא מכירה. היא אומרת, ושימך אלוהים כשר הרבקה, רחל ולאה. ואני אומרת, אמא, שבת שלום.